בעזרה של בן ארוש. עכשיו פרץ, כדור טוב למיכה, מיכה לתוך הרחבה, ערן זהבי! 2-2! 2-2 ערן זהבי! לא יאומן מה שקורה כאן! ערן זהבי עם השער הזה אולי לוקח את מכבי תל אביב לליגת האלופות. האיש הזה שאי אפשר לעצור אותו, שאי אפשר למנוע ממנו להבקיע שערים. ותראה את הכדור הגדול הזה של דור פרץ לדור מיכה, הגבהה נהדרת וערן זהבי עם הגול, אבל הכדור של דור פרץ בשקט שפותח את ההגנה, והשחקנים של באזל נראו כמו השחקנים של ביירן בברצלונה. הם פשוט דפקו על הרצפה, נשכבו על הרצפה, תפסו את הראש ולא האמינו שזה קורה להם. ויש עוד הרבה קבוצות שלא יאמינו מה קורה להם מערן זהבי. אחד השערים הגדולים ביותר בקריירה של ערן זהבי. גם הביצוע, גם התזמון, גם החשיבות. וואו! אתה יודע מה? זה לא יותר ממה שמגיע למכבי תל אביב היום. 2-2, פשוט תוצאה מדהימה. הנה שריקה אחרונה. איזה הישג למכבי תל אביב. באזל לא מבינה מאיפה זה בא לה. המשחק הראשון העונה שבאזל לא מצליחה לנצח אחרי 8 ניצחונות רצופים. 2-2, שני שערי חוץ. מכבי יכולה לעלות בשבוע הבא שגיא. בוודאי אם היא תנצח, אבל גם אם היא תסיים ב-0-0, גם אם היא תסיים ב-1-1, היא לא חייבת לנצח. אבל מכבי תל אביב רחוקה 90 דקות מלהפיל לליגת האלופות כנגד קבוצה מצוינת בדמותה של FC באזל. וערן זהבי, האיש